ואיך היו היחסים עם ההורים לפני כן? מה זאת אומרת? לפני שהשעו אותך מלימודים ולפני שהתחלת לעשן? אמא שלי תמיד הייתה קשה איתי. היא אומרת שאני ילדה לא מחונכת. ואבא? לאבא שלי בכלל לא אכפת. למה את מרגישה ככה? כי הוא אף פעם לא בבית. הוא עובד כל היום מהבוקר עד הלילה. הוא אפילו לא יודע שאני מעשנת. אם היה אכפת לו ממני, אז הוא היה מפנה זמן. זה רק שאני לא בסדר. פתאום נזכר שהוא אבא שלי. ואז את מרגישה את הכעס והאכזבה שדיברנו עליהם. את ואבא מדברים על איך את מרגישים? לא. תראי נועה, השלב הבסיסי ביותר בטיפול זה התקשורת ביניכם. אנחנו נעבוד על זה. הערתי אותך? לא. נו, מתרגש לקראת ההופעה מחר? את לא חייבת להגיד. אני אצא מחר מוקדם מהעבודה כדי להגיע. ההופעה הייתה היום. איך זה יכול להיות? רגע, גלי, מה שאני רוצה שנעשה זה לדמות שיחה בינך ובין אבא. כי אני יכול להבין איך לפתור את חוסר התקשורת. בעיה בתקשורת היא אצלו, לא אצלי. אולי. אבל כדי לנסות לפתור את הבעיה, את חייבת לנסות לדבר איתו. איך אני יכולה לתקשר איתו? עסוק רק בעצמו כל הזמן. אני בכלל לא קיימת בשבילו. אתה מקשיב לי בכלל? מה? אתה מקשיב לי? כן, כן, ודאי. So then you just take your tuner, just start whining with the string. Okay, at this point, you're 90% there. You just want to cut off the excess while you still can. Come in here, cut off your excess and throw it away. So you just מה אתה עושה? שמעתי שאת רוצה להחליף מיתרים. רציתי להפתיע אותך. למה אתה נכנס לי לחדר? ולמה אתה נוגע לי בדברים? יופי, וגם הרכבת אותם הפוך. זה בסדר, אני אהפוך אותם. הנה, תני לי. עזוב. פשוט עזוב, בסדר? אל תתערב לי בחיים. גלי. ואל תשחק אותה כאילו אכפת לך עכשיו. כי אני יודעת שלא.